טוב היה. שלום קטנצ'יק. לא לכעוס עלינו. היה הכי טובים. כן, גם אמא מחכות. בואי נטייל איתכם קצת. ככה אני... כן, לא, סתם נלך איזה מטר כדי שהם ישתחררו, יוכלו לשחק. רק כשאנחנו שנינו עמדנו, הם שתיהם עמדו. אמא, כלבה לא זזה. טוב. איזה מתוקה. בוא פאפה. בואי תבדקי. אין בעיה, שתבוא להריח, אני מחזיק אותה, אין שום בעיה. לא? מכירה את החורה הפחדנית. כן, היא רוצה להגיע, זה לא בעיה. לא, היא רוצה להריח, זה הכל. אם אתם רוצים, לא בכוח כמובן. אין בעיה, אנחנו לא נפריע לכם. ביי, להתראות. טוב, אבלי. פעם את מכניסה להלם כלבים, פאפה. פעם שאת מכניסה כלבים להלם, פאפה. סטאפי. בואי נפגש את סטאפי. בוא צ'אצ'ה. בואי נפגש את סטאפי, פאפה. בואי נפגש את סטאפי. עשיתי רב לה לעצור בקשת. בואי נעדי, צ'ה. בואי נגיד שלום לסטאפי. אני יודע. אני יודע פה. אהלן. סטאפי, בוא תגיד שלום. בוא כלב טוב, בוא. שלום. מה שלומך כלב טוב? בסדר.